לכבוד לי להיות הפלו-אפ של פרופסור צ'רצ'מן. אני המהיר, יש הרבה תמונות, אז ככה נדלג, אם אתם רוצים לעצור אותי באיזושהי נקודה, אתם מוזמנים. הכותרת, כיצד הסביבה הבנויה יכולה להעצים את ההון החברתי, תכף נדבר על מהו ההון החברתי, אבל לפני שנדבר על הגדרות של הון חברתי, ננסה להבין מה זה לא הון חברתי. בצורך העניין, ניקח איזושהי דוגמה שהיא מייצגת על פניו את המיטב של המין האנושי, גבוה יותר, רחוק יותר, וכולי מתקנים אולימפיים. נראה מה קורה בעולם האולימפיאדות שאמור לי בעצם לייצג את המיטב בסביבה הבנויה, כי כל המדינות וכל הערים מתחרות על ההזדמנות לבוא ולייצר את המתקנים האולימפיים, משקיעים הון תועפות, וננסה להבין מה זה יוצר עבור סביבה בנויה. אז יש לנו פה דוגמה לאולימפיאדה בסרייבו בשנת 84, המגלשי הסקי, נראה נפלא, פנטסטי, מאוד פוטוגני. אלה אותם מגלשות היום. הון חברתי, אני לא חושב שיש פה כל כך, אנשים מסתובבים פה, אולי צבי וצב, שזה דווקא, זה גם משהו. כאן בעצם מחיקו את המדליות הזהב, אז כן, זה מאוד יפה האמת, כן, יש פה משהו בטבע שנכנס פה לסיפור, אבל כמו שאתם רואים, הזנחה טוטלית ואיזה דיסוננס אדיר בין חלוקת מדליות לבין ההזנחה וההתפוררות. כן, עוד דוגמה לאחד המגדלים במקום, שהוא יופי של תפאורה לסרט אימה. אלה היו מגלשות המשחלות, והטבע פה נכנס. אין ספק שהציבור אולי אולי לתאר פה קצת, אבל אין פה איזשהו ניצול ההשקעה והתשתיות והמחשבה, ואיך המתקנים האולימפיים יכולים בעצם לבוא ולספק איזושהי תועלת למען הציבור לאורך זמן. הייתה פה חשיבה מאוד מאוד נקודתית. עכשיו אתם תגידו, אוקיי, זה 84, זה מזרח אירופה, אולי לא הייתה חשיבה, אולי לא ידעו. אז זה יוון, כן, אולימפיאדת אתונה 2004, זו המזרקה שקידמה את פניהם של באי אולימפיאדה. אם אני אכנס פנימה אני אצטרך זיקה טטנוס. יש פה כתוב 15, אתם רואים את ה-15 בצד ימין, באולימפיאדה זו הושקעו 15 מיליארד דולר בסביבה הבנויה של אתונה. ואתם רואים שיש פה מרקם עירוני, זאת אומרת, יש פה דירות, יש פה אנשים גרים פה, איזה גן עדן מעניין ונחמד היה יכול להיות להם, אם היו נסים לחשוב מה היה קורה עם המזרקה הזאת אחרי שמשקיעים את ה-15 מיליארד, אני מקווה לו כולו במזרקה הזאת. אלה המגרשים, מגרשי הספורט, אני לא חושב שקבוצת חובבנים של מועדון שיכורים מהקרי באתונה משחק פה משהו. כן, אולי, צריכים... אפילו הם פה שאריות של בקבוקי הבירה. יש קצת לב קרס לצורך העניין, זה גם, אם אני לא טועה, אולם ההתעמלות, אני לא חושב שבאים כבר להתעמל היום. עוד מגרש, שוב, חבל לבוא ולייצר משהו, ובסוף של דבר לא קורה פה שום דבר לאורך זמן. הציבור שנמצא פה בתוך המרקן הזה בעצם קיבל עשרות פילים לבנים נוראים. יש לנו את בייג'ינג 2008, אצטדיון קן הציפור, הוא אמנם מתפקד היום, אבל הוא לא איזושהי אטרקציה למען הציבור הסיני שהוא בא ונהנה ממנה. כאן האמת שאני לא יודע מה היה פה בפנים, אבל אני יודע איך זה נראה היום. אפילו הגרפיטי לא החזיק מעמד. ותגיד, אוקיי, אז אולי זה סינים, אולי... איזשהו לומדים לאורך זמן. פרס כבוד רב יינתן למי שידע מאיפה התמונה הזאת וממתי. בתל אביב, לא? סוצ'י. בדיוק, זה סוצ'י, סוצ'י היה עכשיו, ברגע זה ממש. אין עוד לא. זה שם שם באו. טוב, אבל זה ידוע שכל האולימפיאדות יהיה את הפלופ אחד. כן, זה התחיל גרוע ומשם... גם דווקא שם זה מאוד לא מפתיע. כן, אבל מצד שני זה לא חייב להיות ככה. הנה לונדון, זאת בריכה אולימפית שבנו אותה בלונדון למען האולימפיאדה, ותכננו מראש, אמרו, אוקיי, אנחנו עכשיו
יש את המתקנים, המתקנים הם חלק מאיזשהו מרקם, אנחנו רוצים לחשוב מה קורה לסיפור הזה מעבר, אולימפיאד אירוע נקודתי, חד פעמי, מה קורה לאנשים לאחר מכן, מי ישתמש בזה לאורך זמן, עם כל האנרגיה מושקעת ביצירת הבינה, באמת אנשים משתמשים, זה גם בלונדון, לקחו את המרחב הבנוי, אמרו, אוקיי, בואו נייצר פה משהו, ובאמת אפשר אחרת. רק כדי להתרחק קצת מאולימפיאדה, כי היא לא הנושא, בסופו של דבר, זה, מי רוצה לנחש? תחנה מרכזית בחיפה. תחנה מרכזית בחיפה, נכון. חיפה? כן, הנה, בבקשה. עוד הזדמנות, מה יכול להיות פה בדבר הזה, שכונת בת גלים נמצאת פה בסמוך, כל כך הרבה אינטראקציות מעניינות, היו יכולות לקרות בין קריית אליעזר ובת גלים, והתחנה הזאת באמצע, ויש לה אפילו תכנון מעניין, וסך הכל זה מה שיש פה, מתקן לשטיפת מכוניות ומועדון חשפנות, בתוך הון בנוי שבין הקיום שלו לבין הפוטנציאל שלו יש כל כך הרבה, יש מרווח כל כך גדול, אבל שוב, זה לא חייב להיות ככה, כן, זה בית הצעירות, ואפשר לראות שעיריית תל אביב אומרת, אוקיי, אנחנו מזהים את הנכסים, כן אפשר לעשות משהו, אומנם יש את הנכסים הנטושים, אפשר לייצר פה איזשהו הון למען הקהילה ולייצר פה משהו שייתן תועלת לאורך זמן, ואחד הדברים הקריטיים לתהליך זה בעצם המיפוי, לדעת מה יש לי, לא הכל זה בריכות אולימפיות, יש הרבה מבנים נטושים, ציבוריים או פרטיים, והעירייה בעצם ניפתה את הסיפור הזה, וברגע שאני יודע מה יש לי, אולי יש לי את האפשרות לבוא ולהציע איזושהי אלטרנטיבה. אז סיכומון קטן של החלק הזה, באמת הרעל של הסיפור, זה בנייה לטווח קצר, לא התייחסות לצרכי המשתמשים, לא רק מי משתמש עכשיו, אלא מי משתמש מחר, מחרתיים, וכיצד המבנה יוכל לשרת אותו. אנחנו מחוברים לאינטרנט. אנחנו לא. זה ג'ורג' בוש. ג'ורג' בוש, אחד הדברים שהוא ידוע בהם, בין היתר, זה הקריאה לציבור לקנות אחרי, לתת לחנויות ולקנות אחרי אסון תאומים. זאת אומרת, הקנייה, היציאה לצאת החוצה ולהיות חלק מהמשחק המסחרי, זה הביטול, ההתאוששות של האמריקאי, הביטול לנורמליות. אתה נורמלי, תקנה. זה מה שיעזור לכלכלה, זה בעצם היה פה את הציטוט. מה? לא, הוא אומר את זה פה, פשוט לא רואים. ואנחנו יכולים לראות באמת את העוצמה של המסחר במרחב הציבורי, ובעצם לפעמים הוא קצת עולה על גדותיו. אז זאת התחנה המרכזית החדשה, שזה בעצם קניון שיש לו תחנה מרכזית, וזאת התחושה בעצם שמי שבא והולך לקנות, או נאון והצפוף והדחוק מצד אחד, מצד שני, ברגע שאני מנסה פה למצוא את ה... לנווט את דרכי לתחנה, אז אין לי מושג לאן ואיך, ובסופו של דבר המטרה פה היא קצת לבלבל אותי בדרך שאולי אני אקנה משהו, ואפשר לראות גם את הפרסומות, שבסופו של דבר המקום הזה תשווק מלכתחילה, גם כשהוא היה חדש, כמעט כקניון ולא כתחנה מרכזית. אני מניח שאתם מכירים את המקומות הללו, אבל שוב, הזדמנויות ל... איזושהי תועלת לציבור, ובאמת יש פה איזשהו מרחב לא מנוצל. וברגע שזה כן עובד, מרחב הקניות הזה בעצם מספק איזושהי תועלת לציבור כמרחב קניות, אז המטרה שלו באמת לייצר סרקולציה של אנשים, איזה הון חברתי, אינטראקציות בין אנשים יכול לקרות, כשבעצם המטרה היא להזיז אותם כל הזמן. תזוזו, תקנו, האם יש פה ספסל, אין פה ספסל, האם אני יכול... לפגוש פה אנשים חדשים שאני לא מכיר ולייצר איתם איזושהי מערכת יחסים פה בקניון, אין לי אפילו איפה לעצור, כולם דוחפים אותי, ואם אני רוצה לעצור אז ירמסו אותי, והכוונה, וכשאני עולה במדרגות אז אני צריך לעשות סיבוב שלם לצד השני כדי ללכת למדרגות, אז אני צריך לעוד לקנות וכו'. והצד השני של הסיפור הזה בעצם כל החללים האמיתיים האלה של למען המכוניות, מקדש הרכבים, ואני בא ואני קונה ואין פה שום מרחב שיוצר פה איזושהי תרבות, איזשהו ערך מעבר לקנייה עצמה. פרט לשירותים בדרך למי שצריך. עכשיו, זה לא חדש, אבל עדיין זה מעניין. קצת קשה לראות, אבל הפסים
הפס הכהה, הפסים הכהים התחתונים זה מידת שביעות הרצון, והפסים האדומים העולים זה כמות החפצים שיש לציבורים הללו. אז בארצות הברית, ביפן, בסין, אפשר לראות שלאנשים יש יותר ויותר חפצים, אני לא מדבר פה על התמ"ג או חפצים פיזיים, כמות הרכוש שיש לבן אדם, וכמות מידת העושר, הסיפוק מהחיים, נשארת יציבה. העושר, הרכש, לא קונה את העושר באלף. ובעצם אחת הפרדיגמות שהנחתה את המתכננים, בסופו של דבר בתהליכים, זה המשולש הזה, שאנחנו ככה מכירים אותו בעל פה, פירמידת הצרכים של מאסלו, שכבודה במקומה מונח, אבל יש לי איזושהי ביקורת כלפי, כי יוצרת היררכיה. יוצרת היררכיה אומרת קודם הפיזית, תדאג להיבטים הפיזיים, תדאג לביטחון, המימוש העצמי, האהבה והשייכות, הם חשובים. קודם כל תדאג להיבטים הפיזיים, והרבה פעמים המרחב שלנו מדבר בצורה הזאת, הצרכים הפיזיים המיידיים, וזה לא המודל היחיד. יש מודלים אלטרנטיביים שמדברים על תפיסה יותר הוליסטית, להגיד אוקיי, אני צריך גם קיום וגם פנאי וגם יצירה וגם ביטחון, והם כולם שווי ערך. כן? אם אני עכשיו מודד את הדברים הללו, אני לא אכנס לזה קצת יותר מדי, כי זה הרצאה בפני עצמה, אבל אם הביטחון הוא במקסימום, וההבנה שלי ושל אנשים אחרים היא במינימום, אז אני לא באמת יכול להיות מאושר. הדרך להשיג את העושר זה להתייחס לתכנון בצורה הוליסטית, גם פנאי, גם ביטחון, גם הקיום הבסיסי הפיזי, גם חופש, גם זהות, וברגע שאני מתכנן את הסביבה שמנסה לגרות את כל האלמנטים האלה, אני באמת יכול לייצר איזשהו צדק אמיתי, שוויוני, חלוקתי וכו'. ויש הרבה מודלים בעולם שמתפתחים ואומרים, כי אנחנו יודעים מהון שהוא הון כספי להון אלטרנטיבי, הון קהילתי, שאומר, אוקיי, גם הסביבה הבנויה היא הון. כמה נגישות יש לאנשים לאזורים מסוימים? וברגע שיש לי את הנגישות לאזורים מסוימים, מה מידת השימוש בהם? יכול להיות שיש לי מרחב, הוא מרחב מופלא, אבל השימוש בו אפסי, למה? אני צריך לדעת. אז להבין מהו ההון הבנוי שיש לאנשים, להבין מהו ההון האנושי שיש לאנשים, איזו הזדמנות הסביבה הבנויה מספקת להם ללמוד מיומנות חדשה, להכיר דברים חדשים, להיות בריאים יותר, להיות בטוחים יותר, איזה ההון חברתי הסביבה הבנויה מספקת, בין האינטראקציות של האנשים, איך הסביבה הבנויה מעודדת יצירת קהילה, מעודדת קשרים, כמה אנשים חדשים אני פוגש ומעוניין לדבר איתם במהלך היום, זה ההון החברתי. ההון התרבותי מדבר על היכולת שלי, ההזדמנות שלי לבוא ולחגוג את עצמי ואת השונות ולראות אנשים זרים ולא לפחד מהם. וההון הפוליטי מדבר על היכולת שלי להשפיע, לא, כמו שארז אמר, זה לא לבוא ולהצביע בבחירות או לרשות המקומית או למדינה פעם בכך וכך שנים, אלא באמת הידיעה שלי יש את היכולת להשפיע על מקבלי החלטות. וההון הטבעי, הסביבתי, שמדבר על הנזק או על החיסכון שאני יוצר, אני רואה שאתם, אני יכול, אפשר להעביר את המצגת אחר כך, אז אין שום בעיה. ויש פה בעצם חלוקה בין הון קשה, שהוא מספרי, אני סופר כמה הון בנוי יש לי, כמה הון כספי יש לי, אבל יש את ההון הרך, שהוא באמת קשור יותר לתהליכי שיתוף ציבור, מה האנשים, מה כואב להם, מה מעניין אותם, איך מגיעים אליהם, זה ההון הרך, שהוא שונה מקבוצה לקבוצה, משכונה לשכונה, ממבנה למבנה, מאדם לאדם. אז אפשר להשתמש בו בהמון היבטים מעשיים מאוד, כמה? באמת? כן, טוב, אז תרשו לי, אני אקפוץ, אני אלך לדוגמאות מעניינות. זה למשל תהליך שיתוף ציבור בהולנד, שבעצם פנו לאנשים, ולעירייה היה איזשהו רכוש שרצו לפתח אותו, ושאלו את האנשים, מה אתם רוצים שיהיה? האם אתם רוצים שנבנה מתנס, שנבנה איזשהו מבנה קהילתי? ואנשים בסך הכל רצו גינות קהילתיות, והעירייה יצרה מנגנון שלם של פעילויות קהילתיות שאנשים יכולים לבצע אחד עבור השני, וברגע שמבצעים את הפעילות הזאת, אז הם מקבלים איזשהו מטבע מקומי, והמטבע המקומי מאפשר להם לבוא ולאבד את הגינות הללו. יש דוגמה מאוד יפה באדינבורו של תהליך מפת מסע לקוח, שהעירייה אמרה, אוקיי, אני רוצה להבין מה התהליך שעובר האדם, ואיפה יש פה את הפנים המחייכות והפנים העצובות, ואיפה שהתהליך, השירות בסביבה הבנויה הוא חוות הלקוח משלילית, בוא נלך משפרים את זה, מה אפשר לייצר פה. יש, זו דוגמה מאוד מעניינת לתהליך שיתוף ציבור בבניית ספרייה, לבוא לאנשים, לאפיין אותם, מי האנשים האלה, איך הם נראים, מה מעניין אותם, כשילד נכנס עם אמא שלו לספרייה, לאן היא הולכת ולאן הוא הולך, ואז איך אפשר לייצר אזורים שמתאימים
לכל אחד, אני אדלג על הסיפור הזה. ויש הרבה יוזמות עסקיות שבסופו דבר יכולים לשפר המון את ההון הקהילתי. זאת דוגמה לסטארט-אפ בשם Just Park It, שבעצם הוא מאפשר לאזרחים ולעסקים למכור את החניה שלהם, החניה שלא משתמשים בה במהלך היום, ואז אחוז מסוים מהסכום שמשלמים עבור בעל החניה עובר לצדקה כלשהי. אז יש פה בעצם שילוש, גם הבעל החניה נהנה ממנה, גם מי שמחפש חניה ואין לו, אז הוא יכול למצוא אותה בקלות, וגם איזשהו ארגון חברתי נהנה מהסכום הזה. אני אעבור ככה, בגלל שזמננו מועט, אני דווקא אדבר, נכון, נגמר זמני. כמה זמן? שלוש דקות. אוקיי, אז אני אדבר בשלוש דקות על תהליך שיתוף ציבור מאוד מעניין, כי ארזה דיברה על זה, ובאמת נושבות רוחות חדשות בסיפור הזה. יש תהליך מאוד מעניין כרגע שמתבצע למדידת איכות חיים, ובעצם הגדלת ההון החברתי בישראל. באופן מפתיע, מי שחי לסיפור הזה זה משרד ראש הממשלה. זה דווקא מאוד הגיוני, כי משרד ראש הממשלה יכול לתאם את העבודה בין כלל משרדי הממשלה, והוא גם אחראי על הלמ"ס. יש תהליך שיתוף ציבור מאוד מעניין שבוצע עם הג'וינט, עם עשרות מנחים, דווקא עם קהילות מוחלשות, כמו שאתה דיברת, איך מגיעים לציבור היותר, הפחות נשמע. ובעצם יש תהליך מאוד מעניין, אני אגיע למספרים, אבל אתם יכולים לראות, להתרשם מהתמונות. הנה, עם פילוח מאוד מעניין של צפון, מרכז, דרום, ובעצם פונים לכל קבוצה ושואלים איזה מודלים כלכליים מייצגים אתכם יותר טוב, מה לפי דעתכם צריך למדוד כדי להעריך את איכות החיים בישראל. וזה תהליך מאוד מעניין שהגיע לכמעט 500 איש, מסתבר שנשים יותר מעוניינות להשפיע על העתיד מאשר גברים. הם כנראה יהיו שם רק גברים. עם פילוח מאוד מעניין של ותיקים וצעירים וכולי, אין זמן כוח להיכנס לעומק, אבל רק כדי להראות שיש באמת הבנה והיא מחלחלת לזה שיש הרבה ערך בלשאול את האנשים ובאמת להקשיב. זאת אומרת, אם יוצאים פה איזושהי מסקנה אחת, זה ששווה להקשיב למשתמש הקצה, לתושב, ולראות איפה, יכול להיות שיגיד הרבה דברים שאני יודע אותם ומיותרים, ואני כאיש מקצוע אני יכול להתעלם מהם, אבל ברגע שאני ממפה את הדברים האלה, אני יכול להקשיב למה שכואב לו, מה שמעניין אותו, ודווקא מתוך הכאב הזה, ולשאול למה כואב לו ולמה זה מעניין אותו, ודווקא מתוך הסיפור הזה, למצוא את ההיבטים המעניינים והייחודיים. חתול, מאוד חשוב. כן, אז רק רציתי ככה לדבר על זה במהירות. וזהו.